ברוכים הבאים לפטריוטים, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, תודה שבאתם. זה לא מובן מאליו בינינו, תראו מי התקבצו באו, במיוחד, בשבילכם, פליישמן איתמר! מה קורה? מה קורה במאחז בשומרון? היה אצלנו 90% מהשכונה הייתה מבודדת. באמת? כן, כן. למה, לא התחסנו? התחסנו, אבל היה בהתחלה סייעת בגן שהכניסה איזה... רוב הילדים, ואחרי זה עוד כל מיני. יש קטע עם סייעות בגנים, תדע לך. גם הבן שלי חזר ללימודים שבוע שעבר לאיזה יום, סגרו לנו את הבית ספר. כן, גם אצלי זה קרה. גם אצלי זה קרה. חר בבית, נראה מנסה איתו. וחוץ מזה, מדהים. אתה התחסנת? ברור. יפה, יישר כוח. אני עדיין בשבעה נקיים של ה... אה, כן, של השני? כן. אה, אוקיי. אני עשיתי רק אחד, אני צריך, בגלל שהייתי חולה, אז זה מספיק. מה, ועשית כבר? עשיתי אותו, כן. איך שאמרו שאפשר, עשיתי. גם אני. היית חולה? הייתי חולה. גם אני, נדבקתי ממנו. לא, אני פשוט אגיד לך למה. ועשיתי את החיסון. הבידוד היחיד שהיה לי שהיה 10 ימים, זה היה בגללו. אז אני הכי נבדקתי ויצאתי חיובי. אורי, אתה קצת מקדים את זמנך, אני עוד לא הצגתי אותך, ואתה יודע, אתה פה, יש נוהג מקובל. תרבות של ימנים, קצת אורך רוח. מירב אלחדד! מה קורה? דווקא תל אביב פורחת, נורא נחמד, היה היום. מה, ברים, מסעדות. כל השדרות, קפה וזה, אנחנו... מי יצא מלך? מה? אחי, אחי. ואנחנו יודעים שזה תהליך, אנחנו לא כמו השמאל תופסים אותו בזה, אם מחר נכנסים לסגר, לא נורא. אנחנו יודעים שזה תהליך, הכל בסדר. לא יהיה עוד סגר, די, כל ההחלטות האלה, זה לא יקרה, אנחנו די, תקופה חדשה. ביבי הציל אותנו מהקורונה, ואנחנו מודים לו כל יום, ואנחנו מציגים את יקי אדמקר! אמרת את זה ביחד עם בנימין נתניהו, זה כאילו... הייתי צריך לעשות... הייתי צריך לעשות רווח, נכון? יש לנו היררכיה, הקדוש ברוך הוא, שרה, ביבי, יאיר, יקי אדמקר. וואה. מה קורה? יאיר, זה... טוב, נו. הריבוע הקדוש. תשמע, אנחנו מדברים הרבה קורונה, ואני חושב שדי, לצופים בבית די נמאס, בואו נדבר על בחירות. כן, נו, באמת. בסדר, אל תדאג, נדבר לא מעט. היום, גם כמה היום, היו כותרות, ויהיה מעניין, ויש לנו זה, אבל תרשו לי להציג לכם את אורי זקי! רגע, אמרת פינת הזמנים. אתה כל פעם אומר לי, אתה לא אוהב את זה, אתה לא זה, אמרתי, יאללה, גם הצינו את הבדיחה, נמשיך הלאה. מה אתה אומר? אתה גם מפסיק להגיד אוהב דקל? לא, דקל זה נשאר. אז גם זה חייב להישאר, אי אפשר. מה נשמע? מה שלומך? ברוך השם, גם אני התחסנתי, למרות שהייתי מאומת קורונה. ואני קורא לכולם לעשות את זה, זכות גדולה שנפתה. קצת כאב לי בכתף איזה יום יומיים. גם לי, אבל לכולם הבנתי. אוקיי, בסדר. אל תאמינו לכל האזויים ולכל השטויות שאומרים לכם, כל האבלים, והוא אמר, והדוקטור והזה, הם לא מבינים דבר. תסמכו עליי. אם מישהו שואל, תגידו שינון אמר, זה בטוח. בסדר? תודה. אוהב דקל, בואו נתחיל. אחרי, פותחים את המשק. ביי. יפה מאוד, תודה רבה. תו ירוק. לחיין, תו הירוק. טוב, האמת היא שזה באמת מרגש ומדהים ולא יאמן. בעוד שמדינות אחרות נכנסות לסגרים או נמשרות בסגרים ועדיין בתוך כל הבלגן הזה, הצליחה מדינה קטנה, אי שם במזרח התיכון, לחסן את רוב אנשיה. מחר בעזרת השם אנחנו מגיעים ל5 מיליון, פלוס תוסיפו את כל האלה שכבר היו חולים, פלוס תוסיפו את הילדים שלא מתחסנים. בסך הכל רוב האנשים התחסנו. זה יפה מאוד, זה משמח. נפתחו הברים, המסעדות, האולמות, אנשים חזרו להתחתן. לא יודע אם זה נכון, אבל כאילו... זאת אומרת, אם זה צעד נכון, אם כדאי... אני אומר לכם, תשקלו שוב. כן, בבקשה, מירב, מה את אומרת? אני עוד מחכה להתחתן דווקא. כן? כן. הייתי אומר, כאילו, אם הייתי נשמע זה, אני לא מאמין איך זה לא קרה עד עכשיו. עוד לא חטפו אותך, צופינו. חטפו אותי, אנשים לא נחטפו. אנשים, מותר להתחתן. חכה, היא התחילה להוציא, ואתה עוצר אותה. סתמתי. לא, אבל מה ש... רגע, לא הזכרתי שאנחנו גם בטוויטר, בלייב בטוויטר. אתם יכולים לראות אותנו בלייב בטוויטר? סליחה, ולהגיב לנו גם. להגיב, ויש מצב שלא נקריא את מה שכתבתם. אותי צחיק לראות היום מצלמות ליד בתי קפה, וחשבתי לעצמי, לאן גורל העיתונות הולך? כולם התחילו כתבי בתי קפה, מי שתה יותר קצף, מי שתה את ההפוך. נורא נחמד. איתמר. תשמע, מה, חלום, באמת. חלום? חלום. היום יצאתי פה החוץ, יש פה איזה בית קפה נחמד. כל השולחנות בחוץ, יש שמש, אנשים שמחים, יוצאים החוצה. ואז היום ראיתי קצת מה בחדשה, ישר פתחו את כל הזה, המחדל של האכיפה בפתיחה של הזה, בבדיקות המהירות. באמת, זה יום חגיגי, קרה היום משהו גדול. אנחנו יוצאים ממשהו מאוד מאוד קשה, ואנחנו יוצאים ממנו
אנחנו בדרך החוצה, בעזרת השם, אולי עוד קצת עיכובים, אבל בדרך החוצה באמת, אני באמת חושב שפשוט צריך לחגוג. אין לי איזה תובנה מחכה. אתה רואה, חגי, זה שלא הבאת שנרים לחיים, זה פאק שלך, תדע לך. אני אגיד לך, אבל למה הוא לא הביא להרים לחיים? כי בצל כל החגיגות, ואני באמת מסכים שבלי ציניות, שזה משמח ומרגש, אני חושב שאנחנו גם צריכים לקחת בחשבון שבעוד שבועיים כולנו ניקלע לאיזושהי סיטואציה שבה התחלואה שוב פעם גבוהה. זה תהליכים. שבה שוב פעם, אני אומר תהליכים, אבל אנחנו כאילו פה מציירים את זה, כאילו זה כבר סוף התהליך. באופן יחסי. אנחנו לא בסוף התהליך, כי הנה אנחנו עדים למקדם ההדבקה שחזר לעלות בימים האחרונים, והוא חוצה כבר את רף האחד, שזה למעשה המדד ש... לפיו לא אנחנו הסתכלנו כל הזמן וכדי לראות איפה אנחנו נמצאים, אלא הממשלה, ראש הממשלה, שר הבריאות אדלשטיין, כולם. לכן מאוד יכול להיות שאגב את התוצאות של פורים, אנחנו נראה רק ביום רביעי חמישי הקרוב. ואז מה? ואז כולנו נלך אחורה? אני לא חושב שזה יקרה לפני הבחירות, אבל אולי אחרי הבחירות שוב פעם נמצא. אפשר להצטרף לך, אני גם כן, זה שמח, עוד לא הספקתי להיות באף בית קפה לצערי, למרות שתל אביב והכל, אבל אני גם מה שיקי אומר, ועוד יותר חמור ו... מעלה חשש, סיפור נדבג. כי אם יש משהו שיכול לאיים על הצלחת החיסונים, והיא קיימת, זה מוטציות שיוכלו להן. וזה דבר מאוד מאוד מסוכן. טוב, עכשיו, מה נעשה? אבל לסגור את המדינה לא, עכשיו לא לשנה, אין מה לעשות. לא צריך לסגור לשנה, אבל צריך בהחלט לעשות... אגב, אני לא יודע מה הדינם של אנשים שמחוסנים. האם הם גם מחוסנים הרי מהמוטציות? אני לא יודע. נדבג, סיפור קשה, שצריך לראות מה עושה. אגב, אבל צריך להודות בעניין הזה של נדבג, שאין תשובה נחרצת לזה, כי כשהיה פתוח, אמרנו נסגור, צריך היה למצוא את דרך האמצע לאורך כל הדרך, של בדיקות, ושל... לא, של בידודים כמו שצריך. טוב, בעזרת השם, נקווה לטוב, אנא השם, עזור לנו לצאת מהמגיפה הזאת, סוף סוף, וללכת לבחירות, בנפש חפצה, וברגל מהירה, ולשלשל לקלפי, בליכוד, ברשות, בנימין ושרה נתניהו. תודה, אפשר להמשיך. נציב תלונות הציבור על מיצגי המדינה בערכאות, דוד רוזן, מתח היום ביקורת חריפה על התנהלות הפרקליטות סביב החקירות בתיקי ראש הממשלה בנימין נתניהו. במסמך פנימי שהתייחס לחקירות בעלות טענות לטיוח אפשרי של תרגילי חקירה נוגד את החוק לכאורה נגד ניר חפץ, כתב הנציב רוזן כי הטענות העלו עננה כבדה לפרקליטות, שיש לבודקה לאלתר. טוב, אז יש דוח חמור של השופט רוזן על הפרקליטות בעקבות פרסומים שונים שהיו, בין היתר של עמית סגל, עוד מישהו הביאו עוד כל מיני סיפורים. היא תביא את ה... גם על החקירה של עד המדינה ניר חפץ, וגם על כך שבמחש, כן, היו בקשות לבדוק אי סדרים ודברים בעייתיים בחקירת ראש הממשלה, ומשום מה, במחש, כן, לא בדקו את זה. פשוט לא בדקו את זה, והשופט רוזן, אם אני מבין נכון את הדוח שקראתי חלקי ממנו, שערותיו סוברות, אבל עכשיו זה אצלם בידיים, אם יפתחו בחקירה, לא יבדקו בבדיקה, הם יחליטו, איתמר, מה אתה אומר? לא, הסיפור בגדול, רק בוא, שנייה, אני מסגר אותו, מה קרה שם, זה בכירים במשטרה לשעבר ובמחש, לא איזה אנשים מהרחוב שפנו, כי הם טענו שיש סוג של טיוח בחקירות נתניהו בגלל חוקר, שיצא עם ג'ודי ניר מוזס בין היתר, והוא היה בתיק 2000, היה בן זוגה, שחוקר... ומה אמרתי? יצא איתה. אוקיי, הבן הזוג שלו, אולי הם יצאו. אתה לא יודע מה היה, עשית להם... בתקופה שהיה להם מותר לצאת. עשו הרבה... אני רק עכשיו מדמיין שיחת יחסנו להם עם ג'ודי ניר מוזס. כל החיים שלי נראים אחרת. אבל לא, בקיצור, הם אמרו שהם העבירו טענות מאוד קשות על ניגוד עניינים ודברים אחרים בחקירות המעונות של שר נתניהו ובחקירות נתניהו. עכשיו, אני לא אכניס אתכם לכל הפרוסס, כי זה באמת לא מעניין, כי בסוף השורה התחתונה פה היא חשובה. בא נציב רוזן ואומר, אני לא יודע להכריע בין הגרסאות של השניים, אבל אני יודע שיש עננה כבדה, זה המילים שלו, כן? עננה כבדה מאוד מעל הפרקליטות, וכדאי מאוד שפרקליט המדינה ייכנס לעובי הקורה. עכשיו, יותר מזה, כן? האנשים שהגישו את התלונות האלה, זאת אומרת, בכירים במחש ובמשטרה לשעבר, אמרו לנציב רוזן, אין בעיה, אתה לא יודע להחליט, אנחנו נלך לפוליגרף. נלך לפוליגרף, נבדוק את כל הדברים, מה שאנחנו אמרנו נכונים, והם אמרו גם אנחנו מוכנים. כן, לא, שהנציב יעשה את הפוליגרף. אתה תבחר את השאלות, אתה תיקח אותנו למכון. קרן בר מנחם, שהיא ראשת מחש, ראש מחש, אין דבר כזה ראשת מחש. ראש מחש לא בדיוק מסכימה לפוליגרף הזה, והנציב רוזן אומר, אני לא מצליח להחליט בין הטענות. זאת אומרת, יש כאן פגר, באמת, שהסירחון שלו אף עד השמיים, והנציב רוזן, שאומנם החלטה כבדה, אני לא יודע להחליט, אולי היא צודקת, והיה טיוח והפרת אמונים במשטרה, ואולי הם צודקים. אבל זה מחזיק מקום מראש. זה לא יכול להישאר בלי תגובה, אבל מה? זה יישאר בלי תגובה. טוב, אבל בסוף הסיפור הגדול גם, מעבר לכל מה שאיתמר אמר, זה גם הסיקור התוקשה,
תקשורתי בעניין הזה, נכון? לגמרי. היא הסיקור התקשורתי. והעבריינות התקשורתית. כי פתאום, הרי ברור שאם זה היה ההפך, כן? וזה מטריף את הדעת, כי אתה רואה פשוט את הצביעות בהתגלמותה. כי ברור שאם זה היה ההפך, זה היה פותח מהדורות, וכל הקולגות של הערוץ הזה והערוץ הזה היו עושים לזה פולאפים ומדווחים על זה. ופתאום אתה שומע שקט, כלום, לא מדווחים על כלום, ומי ישמע איזה יום חדשותי סוער היה היום, שלא היה לזה בכלל מקום בכל כך. בחדשות 12, תקשיבו שנייה, אני מדבר אליכם, בחדשות 12, שהביאו את הסיפור הזה, עמית סגל הביא את הסיפור הזה, לא משנה שאז הם קברו את זה באמצע מהדורה, אחרי רעיון עם ליברמן וכל מיני דברים, סיפור מטורף, כן, על, כאילו, על דברים ששמעתם בעצמכם, איזה דברים קורים במחש, הם היום הביאו את הפולו על השופט רוזן ברבע לתשע ידיעה קצרצרה. אז מה נגיד יותר מזה, זקי? מה נגיד יותר מזה? לחדשות 12, לחטוף אותך להיות עורך חדשות 12, נראה שאתה מאוד רוצה... אני בדיוק הטייפקאסט של העורך שלהם. אני בדיוק, בדיוק הטייפקאסט שלהם. אתה עורך שלהם מזרחי. כן, אוקיי. תראה, אני לא יודע, לגבי התקשורת, אני לא עוסק בתקשורת, יש לי ביקורת על התקשורת משמאל, מימין, ממרכז, זה לא יד שלי. אבל אתה רואה שהם שחקן. אני חושב שהפרקליטות, לא מדובר במלאכים ומחש, לא מדובר במלאכים, ואני לא חושב... אז יש לנו כותרת, הפרקליטות זה לא מלאכים. נכון, אני מוכן שזו כותרת נכונה, ואם יש דברים שצריך לחקור, שדוד רוזן אומר שצריך לחקור, שיתכבד נא מה שמו... דניאל, לא דניאל, אייסמן. אייסמן, כן. יבדוק את זה, אבל מכאן ועד להגיע למהלך שאתם עושים, גם אם אתם לא אומרים אותו, שזה תפירת תיק לנתניהו וכל זה, לא, אני מצפה גם מהפרקליטות, ממחש, מכל דבר שקשור בנתניהו. זה לא תפירת תיק, ושאין הסכמה בכתב זה לא תפירת תיק, ושליבו חלק מהטקסטים זה לא תפירת תיק. זו רשלנות של... ושבכלל, זה פשוט רשלנות פושעת לאורך כל הדרך. נו, בחייך, אתה חשבת שמנדלבליט לא ידע על החקירות. רגע, יש הבדל בין, ואני אסביר לך את ההבדל בין רשלנות לזדון. רשלנות זה שמישהו עשה משהו בטעות, ועכשיו המערכת באה ואומרת, אוקיי, בוא נבדוק את הטעות הזאת, נראה מי צריך לשלם עליה ונתקן אותה. אני עוד פעם אשאל לך את השאלה שאני שואל אותך עוד פעם, תן לי דמות אחת ששילמה מחיר על כל הפשעים האלה שבוצעו פה, בין היתר להוציא בן אדם חף מפשע מהבית שלו באמצע הלילה ולשאול אותו שאלות אינטימיות במשטרה, להקליט עורך דין בחדר היוועצות בניגוד לחוק, לתדרך עד המדינה, לאיים על מתלוננת בהטרדה מינית שישלחו אותה לנווה תרצה. אדם, אגב, אתה יודע מי איים עליה? אתה יודע מי יהיה מלא את האיום הזה? הבן אדם המדובר שהפר אמונים כאן בסיפור הזה. ולא הנשת אותו, זה מה שקרה. כשהייתה חקירה של טלנסקי בבית משפט, לפני שבכלל הוגש כתב אישום, כולכם שתקתם. מה הקשר? אבל מה עשו שם בניגוד לחוק? אבל איך אתה לא יוצא? זה בוא נגיד פרשנות מאוד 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 מישה של החוק. בית המשפט אישר את זה. זקי, יש דברים שהניסיון שלך להצדיק אותם במה שקרה בטלנסקי. לא מצדיק בשום דבר. וזה אולי... אז אני חוזר ואומר, אם יש דברים כאלה, דוד רוזן לא יסס לשלוח את אולמרט לכלא, גם לא יסס ללכת נגד הפרקליטות. רבותיי, אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות ראשונה. יהיו עוד, יהיו איתנו. אוהב. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו גם בלייב טוויטר, אם אתם רוצים לראות אותנו משום מה גם בטוויטר, בפייסבוק, באינסטגרם, בטלגראס, איפה שאתם רוצים, אנחנו שם, רודפים אחריכם ונגיע אליכם. אמרת הרי שינית את דעתך בעניין הזה ואמרת שאתה כן מוכן להקים ממשלה בתמיכת המשותפת. גדעון סער ובנט לא מסכימים על זה בכלל. כן, יש מיליון דיבורי קמפיין, יהיו בחירות, יהיו תוצאות, נדבר. זאת אומרת, הם יכולים לשנות את דעתם, או אתה תשנה? אני חושב שהם יכולים לשנות את דעתם. הם יכולים לשנות את דעתם בעניין של התמיכה של המשותפת. אני חושב שהם יראה מה היו התוצאות, ואז כולם עשו את ההחלטות שלהם כשהם ישבו מול תוצאות. מה שאני אוהב בטון של לפיד, שהוא תמיד נשאר אותו טון, כן, אנחנו לא נשב עם המשותפת. כן, אני לא מחליף את הדעות שלי, אתה תראה אחרי הבחירות. נגמרות הבחירות, בחירות חדשות, כן, אנחנו נשב עם המשותפת. כן, תמיד אמרתי שנשב. כן, הם ישנו את דעתן, כן, הם נשבו. כאילו, סתם, כאילו, אין משמעות למילים. מה שנקרא, אין בגרות, אין דאגות. אין, הכל אומרים, הכל בכיף, מה שבא לנו, אנחנו אומרים, התקשורת תעשה מזה כותרות, פושים, פוש, לפיד נקודותיים. כן, בבקשה. לא, כי ביבי לא אומרת מה שבא לו שבועיים שלי חוזר על זה. תראה את זה, נהיה לי דניה דורנר. דניה דורנר. הוא עיתונאי, הוא אומר את האמת, לא מה שאתה רוצה לשמוע. תקשיבו, יש פה מסר שחוזר על עצמו כבר במשך חודש שלם, שבנט וגדעון סער ירכיבו ממשלה בראשות לפיד. תגיד לי, אבל ביבי אמר, הקורונה מאחורינו, כל היום, הוא אמר הקורונה מאחורינו, למה הוא התכוון, כן התכוון. לפיד מחרטט בג'יבריש, והכל בסבבה, אתה משווה בכלל?
אני רוצה להגיד לך שוב פעם, פוליטיקאים בתקופת בחירות משקרים, מחרטטים. אבל איך אתה משווה עילוי למישהו שבאמת... לא עושה השוואות, יודעים מה? אני מצפה מכל פוליטיקאי שיעשה את הקמפיין שלו, ושהציבור יבין שהוא נמצא בקמפיין, ויש יום אחרי הבחירות, בסדר? מישהו באמת חושב שבנט וגדעון סער ישבו עם המשותפת? בחיית? כן, דווקא בזה אני מאוד מאמינה לך. שמה, שנפתלי בנט ילך עם המשותפת? כמה שאני לא מתייחסת לשום דבר שהוא אומר, אני חושבת שהוא באמת תת רמה, הוא לא אומר שום דבר, הוא דוגמן שמול המראה והכל, אבל בזה אני מאוד מאמינה לו. סער ובנט ישבו עם לפיד וישבו עם המשותפת. אני חושב שלנתניהו יש יותר סיכוי שישב עם המשותפת מאשר בנט וסער. אני אומר לכם את האמת. אני חושב, הרי שניים מתוך בנט מהמפלגה של סער. עבאס אולי, אתה מתכוון. עבאס הוא חלק מהמשותפת, ואגב, אם המשותפת הייתה אומרת לו, אנחנו משלימים לך ל-61 ומעבירים איזה חוק צרפתי. בלד, היה יושב עם בלד? בלד, מלד. שאשה, בבא, כל הדברים. היה יושב יפה מאוד גם עם שותפת, בסדר, אוקיי. בלי בכלל למצמץ. והוא יושב עכשיו גם כן עם הבאס, אם זה יתאים לו. והוא בזה צודק. אבל עם מרץ לא. בנט אבל מצד שני, בנט הוא מדהים. בנט הוא מדהים בפני עצמו. יושב פה השמאלני הזה, והוא אומר, הוא צודק. אני לא אמרתי שהוא יישב עם מנסור הבאס. אני אומר שהוא יישב עם מנסור הבאס. אני אומר לך שלא חושב. אני אומר לך שכן. הוא יקבל את התמיכה שלו. עכשיו, בנט אבל הוא הכי מדהים. הוא אמר בתחילת המערכה, אם אתם זוכרים, לא קורונה, לא מעניין, ואני לא עוסק בפסילות. עכשיו בינתיים הוא פוסל ככה. ממשלה בראשות לפיד הוא כבר פסל. עכשיו שמעתי שהוא פסל, כמובן את המשותפת הוא פסל כבר מזמן. מרץ עכשיו גם הוא פסל. העבודה אני רואה בסקר 7 מנדטים, אז יש אבתיסאם מראענה. פסול. מי נשאר? נתניהו והחרדים, נקודה. זהו, רק. זהו? כן. לא, נתניהו לא יושב עם המשותפת, ובנט לא יושב עם המשותפת. כי לא רוצים. וסער לא יושב עם המשותפת. אני כל היום מנסה להבין למה בעצם, למה לפיד היה צריך את המשפט, הוא לא אמר את זה הרי סתם, זה היה משפט מתוכנן. ואגב, עתיק תקשורת, כן, אם יונית לוי יושבת שם, מצופה ממנה. זה אני. מצופה ממנה, לא, הוא אמר את זה, די עם ה... מה זה משנה מי אמר מה. מצופה ממנה להגיד לו, אדוני, אתה לא אמרת אולי, נראה, אמרת לא עושים את המסקים, קראת להם הזועביז, אמרת שהם תומכים במחבלים. אני לא ראיתי אגב את כל הרעיון של המלא, היא לא שאלה אותו את זה? זה מה שאתה ראית, זה מה שהיה. אוקיי. זה מה שהיה. בוא נגיד שיונית... לא, גם אם יונית לא הייתה תגובה פשיחה, אתה יודע. אז בוא, עתיק תקשורת במקומו. לגבי היתר, אני מנסה להבין למה הוא אמר את זה, כי אין לו באמת אינטרס להגיד את הדבר הזה. מה שבטוח זה שלכולם ברור היום שהדבר הזה לא, זה לא עומד לקרות פשוט, זה לא עומד... אבל בנט אמר היום, בנט אמר היום שהוא לא יושב תחת לפיד. בכל מקרה, מה שאני אומר, כל האגדות האלה על הגוש בנט עם פתיסם הזה, זה ירד גם אתמול עם ניצן הורוביץ, ועוד מעט נדבר על זה. ואז תזכיר לי, תזכיר לאורי על זה שהוא אמר שנתניהו גם יהיה בלד, שמלד, הוא היה יושב איתם רק כדי להיות בשלטון. אז תזכיר לי את זה. ברור שכן. שנדבר על זה. עדיין נתניהו כמובן לא עוצר. הוא ביקר היום בדרום, הוא ביקר את הבדואים בדרום, שתה איתם קפה, מזג להם קפה, הוא עכשיו מנהל גם שיחות מתוך הטלפון שלו בפייסבוק. מותר לך להגיד בדואים? מעלי ערבים שמדברים איתו בפייסבוק, זה... כל, מה שיפה אצל נתניהו... עוד מעט הוא יעלה טיק טוק של עצמו, גונב נשק מבסיס של צה"ל. לא, הוא תמיד מקדים את כולם, איזה 4 צעדים קדימה, ועושה חגיגה מכל הבחירות. אליאקי, בבקשה. לא, אני מת. הוא כך נהנה שהוא עושה לנו 5 כבר. תקשיב, יש דבר מדהים, בסדר? כי אפשר ליהנות מכל הבלגן והפסטיבל של קפה שחור, באוהל, עם כל השכים וכו'. אבל תגיד לי, באמת, הבעיות האמיתיות של הנגב, איפה היה נתניהו בעשור האחרון? באמת, בואו, חבר'ה, תגידו, בואו, שימו יד על הלב ותגידו את האמת. איפה נתניהו טיפל בבעיית המשילות בדרום? הוא הבטיח היום מיליארד שקלים לטיפול בבעיה שלו. אבל הוא הבטיח את זה כבר 10 שנים לפני כן, והוא לא עשה שום דבר. למה לא עשה שום דבר? הוא הביא 15 מיליון למגזר הערבי. תגיד לי, אתה רואה... הוא הביא יותר מכל ממשלות ישראל. אתה רואה מה קורה בדרום? איזה חוסר משילות יש בדרום? שהבדואים עושים מה שהם רוצים וכל העולה ארוחה? בחייכם. אז אפשר להתלהב מהקפה השחור, אבל איפה הוא הסתנן בוועדת החריגים לאולפן? לא, וגם איך שאתה מדבר, זה כמו שמדברים על חרדים, עושים ככל העולה ארוחה וכל זה, בוא, אל תכליל. אל תכליל. רוב הבדואים בנגב חיים במצב נורא והיום, בושה למדינת ישראל שאנשים חיים ככה במאה ה-21, ויש, ובושה גם שיש כזה פשע, אבל פשע צריך עוני, ויש שם הרבה מאוד עוני. מדינת ישראל בנתה ערים שלמות שם לבדואים, כולל פרצלציה ושמרצלציה, בלי לדבר איתם. כל אחד קיבל דונם. וואלה, זה מלחמות ביניהם, הם מפחדים אחד מהשני. אורי, נשמה, אין לי בעיה שהמדינה תבוא, לא תדבר איתי, תתן לי דונם ככה, בכיף. אני זורם על זה, בלי כסף. חיים, אתה צריך להגיע איתם. עובדה שזה לא קרה. נכון, נכון, אבל בוא לא נציל את הכל, בוא לא נציל את הכל על המדינה. רק כי זה כמו פצני רחוב שלא רוצים בית, באמת, הם לא רוצים. אבל אולי נתניהו עכשיו. תכבד. בואו נתקדם, בואו נתקדם. נתקדם.
כי אני חושב שלהחלטה הזאת היה מקום. לצערי, אני אומר את זה בצער גדול, להחלטה הזאת היה מקום. אני לא רוצה שישראל תעמוד במצבים האלה. אני לא רוצה שיגישו נגד ישראל הליכים בכל מיני בתי משפט. אבל ישראל גם צריכה לשאול את עצמה, מה היא עושה כדי למנוע את זה? אתה חושב שישראל לא הייתה צריכה להתגונן בצוק איתן? לא, אני חושב שלמשל ישראל לא הייתה צריכה לבנות התנחלויות כמו שהיא בונה. באשר יגורנו, בא לנו, מה? והיה למקום לחקירות על פשעי מלחמה של ישראל. יושב ראש מרץ, מפלגה שאני לא יודע אם היא עדיין ציונית, לא ציונית, הוא אומר שהיה מקום לפתוח בחקירה על פשעי מלחמה. פשעי מלחמה של ישראל אחרי חטיפת הנערים, שלושת הנערים, כן? יום אחרי זה מתחילה החקירה הזאת על פשעי מלחמה של ישראל, שהשיבה שלנו לאדמת אבותינו ביהודה ושומרון, והקמת היישובים זה פשעי מלחמה. עכשיו תתנצל בבקשה. קודם כל לפני זה אני רוצה להציל אותך מוועדת הבחירות המרכזית, אז אני פונה לקדוש ברוך הוא, שיהיו הרבה מאוד פתקי מרץ, מרץ, מרץ בקלפי, ושנצליח ושיהיה טוב. זה, אתה רואה, עכשיו לא יכולים להגיד שהתוכנית פה... המון צופים שלנו השתכנעו כרגע. כן, בוא תמשיך. החקירה בהאג, מי שאחראי עליה זה לא ניצן הורוביץ, מי שמביא אליה הוא בנימין נתניהו עם המדיניות שלו שא' מדברת על סיפוח, הוא אגב, הוא ובנט, בנט זה הסנצ'ו פנצ'ו שלו, הוא כל הזמן אומר לו בוא נספח את שטח C, הוא אומר את זה כי אין לו ברירה כי הוא צריך לשתות את בנט, אחרי זה הוא אומר לו בוא נרד על מערכת המשפט. איך הגעת אבל לנתניהו ולבנט? תגיד, למה יש את החקירה הזאת? הוא שמח מהחקירה, והיא כתבה שם שבגלל שהוא מדבר על סיפוח אז זה לא החזקה צבאית זמנית, ובלי הפצר של כל הזמן יורדים עליו, ככה מדברים, בגלל זה יהיו ככה. ככה מדברים. מה זאת אומרת? תגידי, אתם ציונים? אני ציוני יותר מכל אחד שיושב פה בשולחן. אתה כמו בן כספית, אני יותר יהודי ממך, אני יותר ציוני ממך, יותר יהודי לא. יותר ציוני כן, כי אכפת לי מהחזון הציוני, שאם המדינות הזאת חס וחלילה תתממש, הוא יסתיים. ברגע שנפסיק להיות מדינת הלאום היהודית הדמוקרטית, יסתיים החזון הציוני. ינון, אני רוצה לאמץ את דבריו של זקי וללכת עם ניצן הורוביץ, ואז זה אומר שבעצם האג אומר לנו שאין לנו שום אמון במערכת המשפט שלנו, שהדבר היחיד שהם היו אמורים לעשות זה לכן לא יש מהלך בסופו של דבר, בעזרת השם, לא יהיה הליך, אבל אם תהיה ממשלה שנושאת ונותנת לפלסטיני ואומרת, זה החזקה זמנית. אורי, אורי, דעתך נשמעה, דעתך נשמעה. אגב, שמחתי שיש מרץ פונה לקדוש ברוך הוא, זה כבר התקדמות. אני עושה את זה כל יום. תראה, אני איזה, כמה אנחנו כבר, 24 שנה, אני לא משתתף בנתניהו מסית כי הוא אמר שהשמאל שכח מה זה להיות יהודים, אני פשוט ניסיתי באמת 21 שנה באמת להבין מה הוא התכוון. זה מה שהוא התכוון. אוקיי? מי ששכח. נכון. מי ששכח מה זה להיות יהודי, נו, זה בבית, אומר... תמר. רגע, אוקיי, להיות יהודי, זה אומר שכשאתה מבין שמישהו עושה לך משהו רק כי הוא... רק כי אתה יהודי. ובזמן הזה, במקום להבין את הדבר הזה ולהיות חלק מהעם שלך, להיות בצד שלנו, הוא קורא ללוחמים שלנו, לסגן הרמטכ"ל מהמפלגה שלו, לאנשים שמצביעים בקלפי, יהיה נותן את שהוא לא אמר את זה, איתמר. הוא קורא להם, הוא לא אמר את זה. מלחמה. מי שאומר לחקירה, וזה מה שהוא אומר, אי אפשר להכחיש את זה, לחקירה נגד ישראל בגין פשעי מלחמה. בצוק איתן יש מקום, הוא אומר לכל הפחות, יש סיכוי שישראל היא פושעת מלחמה, השמאל שכח מה זה להיות יהודי, ולכן הם מצביעים לו, רגע, ואני אסגור לך את המעגל ממקודם. שאתה אמרת, הליכוד, בא לתשמע, הלדימים הולכים. בתחילת הרעיון הזה, ניצן הורוביץ אמר שם לאלה חסון, אנחנו לא נלך עם החשוכים. אלה חסון הביא לו את הדברים של אחמד טיבי. של אחמד טיבי, על הלהט"בים. אין יותר חשוך מהדברים של אחמד טיבי. עד רגע זה לא שמעתי אף אחד... בוא לא נגזים, הוא לא הוביל בהמות ברחוב משפט. עד רגע זה, ואני גם שואל אותך, האם הדבר הזה פוסל ישיבה עם אחמד טיבי בממשלה? אני לא פוסל הרבה מאוד. אז יפה, אז אתה תגיד לי בלת שמע עליו. אני לא פוסלתי אף אחד. אתם עושים את זה. אני אבל יצאתי חריף מאוד נגד אחמד טיבי, כולל במאמר מרואיינת. מותר לשבת איתו? חריף מאוד. מותר לשבת גם הרבה מאוד מפלגות שאני לא מסכים איתן. נועם? כולל ליברמן. נועם, לא. למה לא? נועם זה מפלגה שכל מהותה יושבת. מה ההבדל בין מה שאחמד טיבי אומר? אתה משווה בכלל? אתה משווה בכלל? אתם ישבתם עם התנועה. רציתם לשבת עם התנועה האסלאמית שמדברת פי 10 יותר גרוע. אתם רוצים לשבת איתה? לו אני הייתי כתב, עיתונאי, בכיר, הייתי אומר, אני מבקש סליחה מהרב קניאבסקי. כן, אבל הוא אומר לו למה... שכוח, מה שנקרא. יפה, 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 יפה. חדשות 12 עשו כתבה מכפישה על החרדים, אמרו ש-90% מהם זה מאלה שנוחתים בארץ זה חרדים.
היה לחץ מאוד גדול ביהדות התורה, בדגל התורה, כולל מבית הרבנים הכי חשובים, לא ניכנס לשמות, על גפני, שלא ללכת לוועידה הזאת, להחרים אותה ולהגיד עד כאן. אבל הוא החליט ללכת. מה אתה אומר על זה, יקי אדם? שהדבר הכי מדהים והכי מטריף בעיניי, זה שעל כל ראיון של גפני בתקשורת הכללית, יש אולי, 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 איזה 10% של ראיון בתקשורת החרדית. בחיית דינה, כאילו מי המצביעים שלך? חרדים או חילונים? למה אתה הולך ומתרפס בפני התקשורת הכללית? יקי, למה? למה? לדבר עם המצביעים שלך בתקשורת החרדית? למה הוא עשה את זה? אני מנסה להבין. לא יודע למה. אין לי הסבר לזה. אני אומר לך כעיקרון, גפני בחודש האחרון נתן לפחות, לפחות, אתה יודע, אני לא רוצה להגזים, אז אני נזהר בשוני, שבעה ראיונות, אוקיי, בגלי צהל, ברשת ב', בערוץ 12 לפחות, עוד 3 פעמים. בתקשורת החרדית תספור את זה אולי על 2 אצבעות. הציבור לא מעבר לזה. ואתה יודע משהו? זה זלזול באינטליגנציה של הבוחרים ביהדות התורה. ולמה? כי בסוף מי שמצביע ליהדות התורה לא מצביע בשביל גפני. הוא מצביע בגלל שהרב קניאבסקי אומר, בגלל שאדמור מבלז אומר, בגלל שאדמור מביז'ניץ אומר. ואתה יודע מה? הגיע הזמן שגפני בסוף ישלם את המחיר. איך? אני לא יודע. כי אף אחד עכשיו לא יצביע בגלל שהוא הולך להתקשר להתראיין בתקשורת הכללית. זה יכול להוביל קולות לסמוטריץ'? לא, תשמע, כל הסיפור הזה של סמוטריץ' והחרדים הוא באמת בשוליים, למרות שהוא מקבל ניפוח תקשורתי מאוד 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 גדול. אני מעריך שבמקסימום, ביום טוב לסמוטריץ', חרדים מהמיינסטרים שהצביעו עד היום ליהדות התורה, יצביעו לו 8,000 מקסימום. כן, כן, חד משמעית. אבל מה שגפני עושה זו בושה וחרפה, איך שהוא הולך להתרפס בתקשורת הכללית ולא מתראיין בתקשורת החרדית. חברים רבים שלי שהם חרדים, הם הולכים להצביע לסמוטריץ', ואני מקווה באמת שהציבור הפעם באמת יהיה יותר חכם מהמנהיגים שלו, כמו שהוא. אני רוצה להגיד משהו לחיוב לגפני. יכול להיות שמה שהוא עושה, תשמע, לדבר היום עם הציבור הכללי ולא עם הציבור החרדי, זה ערב בחירות, יכול להיות וכל זה, אבל קצת לשמוע גם את העמדה החרדית, תחשוב גם על זה. בסדר, קצת. הוא יושב, קצת, הוא יושב, איזון. הוא יושב בפריים טיים בערוץ 12, זה טוב מאוד שישמעו אדם שיש לו, לפחות שיש לו תשובות לדברים שנאמרו שם, שמראה את הכאב והכעס. במשך מהלך, שנה שלמה, במשך לא שנה תוכלו שלמה, לחיות באוטונומיה, זה טעות. ותוכנים את הציבור החרדי בגטו. מכל כיוון. אבל בדיוק בגלל את זה. אתה לא מוכן לשמוע מה שיש לך בכלל לומר. אני חושב, אני אגיד לך, אני חושב. אורי, הייתה לו פה הזדמנות, הייתה לו פה הזדמנות לעמוד על הכבוד של המגזר החרדי ולהגיד עד כאן, ולהגיד עד כאן, ואני לא משתף פעולה עם ההסתה הזאת נגד חרדים. אתם מלכי ההחרמות. אני יושב פה עכשיו להחרים את ערוץ 20 זה טיפשי, לערוץ 12 עוד יותר. אבל הוא הזמין עוד יותר יחס כזה שאולי מגיע לו, פשוט ככה. טוב, בוא נראה מציץ. מציץ. יופי, מי צייץ. טוב, היו צלבי קרס, אני לא, ישראל כהן צייץ על ה... אני לא יכול לקרוא את זה, כי פה המצלמות מסתירות לי את הציוץ, רבותיי, בקונטרול, צדרו אחרת את המצלמות באופן, אז אני אוכל לקרוא את הציוצים. אבל ישראל כהן שלנו מצייץ על הזעזוע, מזה שהיה פיגוע אנטישמי ברחובות, על הרבי מקרצ'נף, על הרכבים שם שלהם, ועשו שם על כל מיני דברים של קרצ'נף בלב רחובות, צלבי קרס וכל מיני כתובות נאצה. אני מניח שלא שמעתם על זה, כי אם זה היה נוער הגבוהות, ואם זה היה חרדי על ערבים, הייתם שומעים, פותחים על זה מהדורות. אבל זה כול החרדים, זה כול האנטישמיות, אז זה עובר בשקט. אני לא יודע, כי אני קראתי חבר מועצה דווקא מהחסידות הזו ש... אמר באיזשהו רעיון בקו חרדי, שיכול להיות שבכלל מדובר באדם שמעורר בנפשו. הוא נעצר, כן. ועשה את זה כתוצאה מאיזשהו... למה אתה הורס לינון דיין? הוא רוצה להגיד שהתקשורת וכל זה. נכון, נכון, כי גם אם זה היה נער גבעות מעורר בנפשו, זה היה פותח מהדורות. מה הקשר, אורי? שי שליסל. מה הקשר? שי שליסל, הכיחו פה אנשים לרדת להצטלב ולהגיד, סלח לי אבי כי חטאתי. כאילו חרדי. לא משנה, אבל מדובר אבל אני אומר... מה זה פשיטה? זה לא פשיטה. אני אסביר לך. אבל הרוצח המתואב הזה, ישי שליסל, אוקיי, אי אפשר לבוא לציבור החרדי ולהגיד להם, אתם רוצחים. אתם ההומופובים גרמתם לזה. מי אמר שאתם רוצחים? עד היום מדברים על זה. טוב, רבותיי, אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות ותכף חוזרים. תהיו איתנו. טוב, תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, אנחנו מתקרבים ל-10, אז בואו נדבר על האירוע החמור שקרה בסוף השבוע שעבר, חייל אגוז ניווט בדד.
ובצפון התנפלו עליו שלושה ערבים וחטפו, היו שם מכות כנראה רציניות. שני ערבים, למה שלושה? שלושה. כן? היו כן, היו שלושה סך הכל, וחטפו לו את הנשק. זו השורה התחתונה של האירוע הזה, יצאה הודעה בהתחלה שצהל משבח אותו להתנהגות, כי הוא התעמת איתם, אחרי זה מפקד אגוז אמר שזה בושה וחרפה, לא בדיוק במילים האלה, אבל יצא באמירות מאוד קשות על הדבר הזה, שהוא לא מקבל את זה לחלוטין, דובר צהל יצא נגדו, בקיצור, בוקם והולקה. תראו, זה מגיע פה אחרי לא מעט אירועים בצהל, שחיילים לא פותחים באש, ואני חושב שהגיע הזמן שהרמטכ"ל יבדוק את העניין הזה לעומק. מה אתם אומרים? א', לא צריך אותנו. היום קצין בכיר אמר שהם רואים יותר ויותר מקרים של חיילים, לוחמים, שלא חותרים למגע וזה מדיר שינה מעיניהם. הם בעצמם אומרים את זה. אוקיי, זה בעיה שהיא הרבה מאוד זמן מתחת לפני השטח, וכל מי שהעיז להגיד את הדברים האלה אמרו לו את אותם ציטוטים, או, אתה פוגע בצבא, ומה, וכולם צוקים. טוב, הנשק, עד הצבא המוסרי ביותר בלה, בלה, בעולם. והיום בא קצין בכיר ומודה שהחיילים שלנו, לא, הם אומרים את זה, לא חותרים למגע. עכשיו, אתה יודע, פה זה אירוע שהוא הסתיים בחטיפת נשק בתוך גבולות מדינת ישראל, עם איזה שני ערבים כנראה, ככל הנראה לפי עדות של החייל, שהם אנשים פליליים. מה אנחנו, באמת, אני מציע לכל הצופים שלנו עכשיו לחשוב טוב טוב, ונגיד לחבר את זה לאירוע של עזה, למה אנחנו לא ממהרים לצאת למבצע שם. מה קורה כשאנחנו הולכים למלחמה אמיתית? זה לא משתנה, אתה יודע מה זה. זה לא שאתה משתנה ברגע אחד מלהיות מישהו מפוחד ללהיות מישהו מאוד אגרסיבי. אבל זה שאלה, אני לא הייתי קובע את זה חד משמעית, אבל זאת שאלה. אוקיי, שאלה. אני לא מצליח להבין את הדברים של אותו קצין שצוטט הבוקר, ושמעתי את הדברים האלה, כי בסופו של דבר זה חוסר גיבוי של המערכת. מה זאת אומרת? מה הסיבה של לוחם פתאום קם בבוקר והוא לא חותר למגע? כי הוא מפחד שהמערכת לא תיתן את הדין. נכון, זה הדיון. ויעמיד אותו למשפט, ויכניסו אותו לקלבוש, ויתנו לו מאסר, או כל דבר אחר שלא יקרה, מה? אז שהמערכת תיתן גיבוי, והמצב ישתפר פשוט מאוד. נכון, גם לא רק זאת, אף זאת שאסור להם ללכת עם מחסנית בהכנס. כלומר, אם הוא היה עם מחסנית בתוך הנשק, אז היה מצב שיותר קל לו לפתוח את הנצרה, רגע, בזמנך אינון, ניווטי בדד זה היה עם מחסנית בהכנס. אנחנו ביחידה תמיד הלכנו עם מחסנית בפנים, אבל זה היה חריג. זה הדיון האמיתי, ואסור לנו להסיט ופתאום לדבר על החייל הבודד, כי באמת הדיון האמיתי, מה קרה לנו, ולאו דווקא בקנה מידה של מלחמה, אלא בסירוס של המערכות כל הזמן את החיילים שלהם. וזה לא מתוך תיאור. איפה היית בצבא, אגב? הייתי קרבי? לא, הייתי קצין של אישות בערך. אוקיי, כן, אנחנו איתך. דבר. קודם כל, חטיפת נשק צריכה להוביל לירי. זה ברור, אם מגיעים ממש לחטיפת נשק, על הנייר. אבל אני לא יודע מה היה שם בפועל, זה תמיד קשה לשפוט סיטואציות כאלה. אתה חושב שיש בעיה בצהל? אני לא מכיר את צהל, אני עד כדי כך היום. אתה צריך ללמוד את הדברים קודם? לא, אני לא, אני כבר ברוך השם משוחרר 25 שנה יותר. אבל אני חושב ש... אתה לא חושב שצריך להתחיל לראות, לרסס. אני חושב, אני אגיד לך יותר מזה. הוא אמר שכן. אני חושב שלהתחיל להסיק מלאור הזריה, שזו הייתה פעולה של בחינה משפטית יכולה להגיע לרצח, לבין אי תגובה על חטיפת נשק, זה מסוכן מאוד. אוקיי, טוב. ולכן על זה לא צריכה ללכת. בסדר, בואו נתקדם. היועץ המשפטי לממשלה אביחי מנדלבליט הבהיר לאחרונה לממשלה כי יש צורך בחקיקה בכנסת כדי להגביל כניסת תלמידים שלא התחסנו למערכת החינוך. אלא שבמקרה דומה לפני כמה שנים חוות דעתו של היועמ"ש הייתה אחרת, והוא אפשר להרחיק תלמידים שלא התחסנו לחצבת, ואף אפשר להם תמידי. אוקיי, טוב, בקיצור, היום צריך חקיקה, כשהיה לחצבת לא היה צריך חקיקה, למה? לא יודע, מה אתם אומרים? יש תשובה ללמה. ההסדר, אני לא אכנס פה עוד פעם לפלפולים המשפטיים, ההסדר שאפשר למנדלבליט להעביר שמות של אנשים שלא התחסנו לחצבת ולמנוע מהם כל מיני דברים, הוא הסדר שבגץ לא יכול לבקר אותו מכל מיני סיבות, מה שנקרא שמירת הדינים, עזוב. אוקיי? מלפני חוק יסוד כבוד האדם וחירותו. לא, לא, זה מ-2019 הסיפור הזה של החצבת, זה לא מזמן, 2019-18, זה לא משהו חדש. והפעם מנדלבליט רוצה שילכו לחקיקה, כדי שבגץ יוכל לפקח את זה, הוא בעצם פותח את הדלת לבגץ. במקום לעשות מה שהוא עושה עם החצבת, שזה, אגב, הייתה מגפה, זה הנגיף הכי מדבק בעולם, חצבת, אבל המגפה הייתה הרבה פחות חמורה וכי יש חסינות עדר. פה, כשאנחנו באמצע מגפה, משבר לאומי, ורוצים לעשות מהלך שאתה, אפשר להתווכח עליו, כן? אני לא לוקח פה צד מובהק. אפשר להתווכח עליו. אבל שהממשלה רוצה להעביר משהו שמנדלבליט בעצמו אישר באירוע פחות חמור, לפני פחות משלוש שנים, אז אתה מבין שהאיש כבר לא משחק במגרש המשפטי. אז תסביר לי אתה, הוא במגרש הפוליטי. דווקא בגלל מה שאתה אומר, שהוא דבר שהוא קטן, הוא לא משפיע על 9 מיליוני הישראלים שיש פה. הוא לא היה קטן.
אתה מעצמך אמרת, כשיש לך פה משהו... הוא היה פחות חמור. אתה רואה שיש פתאום שימוש, ושוב, זה לא שאני מתנגד לזה, אבל יש שימוש, דברים שחסרי תקדים, שימוש בשבק, בהזנות, באיכוני שבק, נגד אזרחים. אבל זה אותו דבר. שורה של דברים. אירוע. אבל זה אירוע קטן, וזה אירוע כללי על כל מדינת ישראל, ולכן טוב שיהיה פיקוח שיפוטי. זה דבר שצריך לסמוך ממנו כאזרח. שצריך לדעת שיש גבולות הממשלה. אבל הוא לא טוען פה שעושים משהו לא בסדר. הוא לא טוען את זה. נכון. הוא אומר לך לחקיקה, כי אני ואז בג"ץ יוכל לפקח עליו. נכון, מצוין. לא, למה, למה? מכיוון שזה משהו שהוא חסר תקדים. אם זה היה פסול קודם, היית צריך לצום קודם. הכלים הם חסרי תקדים, ההיקף הוא חסר תקדים. טוב, שיהיה פיקוח שיפוטי. לא, האם העיקרון הוא בסדר, הכל בסדר. הפרקליטות אבל משתמשת בכוחות האלה, ואתה לא רואה שאנחנו בעצם עדים לעיצומה של מהפכה משפטית, של הפיכה משפטית, שמנדלבליט נותן להם את כל הכוח? עוד באמת. מי צייץ? מי צייץ? זה זהבה גלאון. עצוב היה לי לראות עיתונאי ותיק ורב זכויות, רזי ברקאי, יושב לו באולפן טלוויזיה ובדרמטיות קורא לברץ לפרוש מהמרוץ לכנסת. התבלבלת, רזי. אני מזכירה לך שהתפקיד של עיתונאים ופרשנים הוא לתווך לנו את המציאות, לא לנסות להכתיב אותה. איזה יופי, איפה היית 70 שנה? אוקיי, ואני ברשותך... איפה הסתתרת? מאחורי איזה שיח שלא ראית מה קרה פה בתקשורת? בידיעות אחרונות, בערוץ 2, בעיתון הארץ, בעל המשמר, בדבר? איפה היית? עיתון גדודים של עיתונאים שאומרים לנו מה לחשוב? איך עבר אוסלו? איך עברה ההתנתקות? איך עברו כל הדברים האלה? מה, כאילו, לאן הגענו? מה היה פה כל השנים האלה? אני רק רוצה להקריא ציוץ מתוך מאמר מערכת שכתבה אותה זהבה גלאון בהארץ. לא מאמר מערכת. לא מאמר מערכת. לא להגזים, לא עד כדי כך. היא לא כתבה את המאמר מערכת, היא ציטטה מתוך מאמר מערכת. ראשי מרץ והעבודה מוכרחים להכיר בסכנה המרחפת מעליהן. על שתי המפלגות להתאחד בבלוק טכני ולרוץ ביחד בבחירות הקרובות. אם ירוצו בנפרד ומי מהן לא תעבור את אחוז החסימה, ראשיהן יישאו באחריות. כאילו, בסדר, אוקיי. לא הבנתי מה אתה אומר. כמו דרוקר שקורא לה, שיוצר מדיוק. שזה קל לתקוף את מי שקורא לפרוס, זה בסדר. אני אגיד לך משהו, אני לא יודע, אני לא מסכים עם זה, אבל... לא, היא לא עיתונאית, אבל... אני לא מסכים עם זה, אבל אני חושב... לא משנה, היא דיברה על תפקיד עיתונאי. זכותה להגיד זה. אני חושב שיש הבדל כשעיתונאי יושב ומדבר, מאשר כשהוא כותב ונדווח בעיתון. וזכותם לעיתונאים שיהיו להם עמדות, וזכותם כן להביע אותם. אני חושב שמה שרזי עשה פה הוא, דווקא בתור אדם שהוא מזוהה כשמאל וכל זה, הוא גם פחדני, הוא גם מזיק, וזה הרבה פעמים רוב הבעיות של השמאל עם העיתונאים של העיתונאים של השמאל. הוא רואה למרץ, לפרוש, זה פוגע מאוד במרץ, זה ברור. ואגב, אני רוצה להגיד גם משהו לרזי. אם סקרים... רק שנייה, אבל לגנץ מותר היה לקרוא לפרוש, לא הבנתי. אני אמרתי כרגע שאני חושב שלעיתונאים מותר להביע עמדה, אתה לא יכול, אין לך מה להתווכח איתי. אוקיי. אני חושב שהעמדה הזאת היא מטומטמת. השאלה אם לדבר כל לתייר. לא, אבל אני אומר עוד דבר על רזי ברקאי. אם כל כך אכפת לו מסקרים וכל הדברים האלה, TGI, אני קורא אותו כל הזמן, למה הוא לא מקשיב לו? אורי, השאלה אם לתווך או לתייח, הרי אם כל הזמן יוצרים מציאות, ואיפה היא הייתה, זהבה גלאון, שעשו פתאום את בדיקות העובדות, זהבה גלאון, תאמיני שלא הייתה מרוצה רוב השנים, מה שכתוב בעיקר בהארץ. אתם צריכים להבין, אתם חיים באיזה עולם פה, שכאילו התקשורת... טוב, רבותיי, בסדר, הכי הרבה מכות אנחנו מקבלים מהעיתונות של עצמו. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות אחרונה, כי תכף 10, תהיו איתנו. אוקיי, תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, תכף 10, אז בואו נתקדם. בבית המשפט השלום בנצרת הוגש היום כתב אישום נגד הצעירה הישראלית שחצתה את הגבול לסוריה. יוחסו לה עבירות של יציאה מהארץ שלא כדין, ניסיון ליציאה שלא כדין וכן עבירה על חוק הכניסה לישראל. עורכי דינה מסרו, תמוה מאוד שדווקא כנגד צעירה ללא עבר פלילי שמתמודדת עם רקע מורכב, בחרו להגיש כתב אישום. אוקיי, הגישו כתב אישום נגד המטרוללת. אני מקווה שאני לא פוגע באף... מה קרה? מה קרה? מצלמה הזאת? איזה יופי! אנחנו בתנועה כל הזמן. אני מקווה שאני לא פוגע באף אחד כשאני אומר מטרוללת. בכל זאת לא רוצה לפגוע באף אחד, לא רוצה פה להכפיש ולא לדבר בשפה לא נקייה, וזה לא פוליטיקלי קורקט גם. אבל הבחורה עברה את הגבול לסוריה, כן? אז מה רוצים? עכשיו היו כל מיני שמועות. היא נכדה של גפני, היא בחירה שהיא צאצאית של הרב קניבסקי. כל מיני סיפורים כאלה, בסוף לא דובים ולא יער, הגישו נגדה כתב אישום, ובא לציון גואל. כן, בבקשה. זקי. כן, זקי. זקי אומר את הדבר הבא, קודם כל טוב שהגישו נגדה כתב אישום, כי זה לא יכול להיות שגם הם שילמו שם סכומים ועניינים וכל הדברים האלה, יופי. אבל, בין השמועות שגם היו, וזה בגלל שמדובר באישה בעיניי, ישר הדביקו לה כבר איזה מאהב,
סורי ומאהב עזתי, מסתבר שמדובר באיזה היפית שלא מכירה בגבולות גיאוגרפיים. מדבר על החרדית. זה לא פעם ראשונה. אגב, יש לה עבר חרדי באמת, אבל זה לא, כי ההורים שלה נהיה מודיעין אלי. אתה גם עשית עכשיו נגד החרדים. אבל לא קשור, מדובר באיזה נפש חופשייה שאולי עכשיו גם תעמוד למשפט. לא שום מאהב, כבר ישר הופכים את זה למיני והדברים האלה. חבר'ה, די, שחררו עם כל השמועות האלה, גם של ליצמן, אבל גם הדברים האלה כנגד נשים. כתב האישום הזה שהוגש נגדם מעלה שאלה אחת. האם המחיר ששילמנו היה מוצדק? נקודה. לא יודע, אני לא רואה שאנחנו משלמים מחירים בשביל להחזיר את אורון שאול, לדר גולדין ואברהם מנגיסטו. טוב, יש פה קצת מימד אחר של מחירים. בסדר, נכון. עם כל הכבוד, לא דומה. שחררו איזה שני רואי צור. נכון, לא דומה. ואני אומר שוב, אם הוגש נגדה כתב אישום, זאת אומרת, היא עשתה מעשה לא טוב. נכון. מעשה לא נכון. ברור. מעשה שהוא פלילי לחלוטין. אגב, נגד משהו היה, נדמה לי שכן. גם למה היא לא משלמת גם? למה רק כתב אישום? חכה, זה רק התחיל. או יכול להיות שהיא תשלם גם. סוף מעשה במחשבה תחילה. כן, פליישמן איתמר, תוסיף לנו בבקשה איזה קיסם למדורה. מה אני יכול להגיד על זה? תגישו, יאללה. בסדר? כן, חלקתם רושם. בסדר, טוב. אז תם הפרק הזה בינתיים, הוגש כתב אישום. אנחנו בשלב הזה עוברים לתקתק. קדימה. אז בתור תל אביבית, בעיר שרוצה לחיות, למרות כל מה שעובר עליה, תו ירוק, תו סגול, קורונה, רון חולדאי, ולאחרונה חפירות. כל הזמן חופרים, חופרים, אי אפשר לצאת מהבית, ולא ברור בכלל איך היוזמות האלה בכלל נוצרו, ומה הן משרתות, וזה, אז חופרים, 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 ישראלים חופרים, ומה מגלים? מגלים שוב שאין יעילות במוסדות, אין שיתוף פעולה, אין שום, כל העניין של הבירוקרטיה, של הרגולציה, של המשפטיזציה, מקשים על חיי התושבים, ואנחנו פשוט חסרי אונים מול זה. טוב, צריך להודות, מבצע חיסונים שיש כאן בישראל הוא אחד מהמוצלחים ביותר בעולם, אם לא הכי מוצלח בעולם. למשל, תראו את התקשורת הזרה הבינלאומית הולכת ומסקרת יום אחרי יום אחרי יום את מה שקורה כאן. אז מה נותר לנו? קריאה חשובה. שאפשר לעשות את זה עכשיו ולנצל את הבמה הלא פחות חשובה הזאת של ערוץ 20. לכו להתחסן כבר, שנחזור כבר לשגרה, בלי חשש מתחלואה, נו. אני רוצה להמליץ היום לכולכם ללכת לחפש את הדיון שהיה היום בין אילנה דיין לעמית סגל. אם אתם אילנה דיין זה יהיה קצת פחות נעים בשבילכם לראות את זה. אבל זה באמת עמית סגל בשיאו, בשיא הקלאס, בשיא האלגנטיות, בשיא החוכמה. משהו שבאמת כדאי לראות, באמת תרוצו לראות את זה. היום פרויקטור הקורונה נחמן אש אמר שההדבקה בשטח הציבורי הפתוח היא עד כדי כך זניחה שהוא מציע לוותר בכלל על מסכות במרחב הציבורי. אני אז הזכרתי בנתניהו שאמר שהמפגינים בבלפור הם מפיצי מחלות, לא פחות ולא יותר. הוא לא אמר את זה על אף קהילה אחרת במדינת ישראל. אז יאללה ביבי, תבקש סליחה. יאללה, תבקש סליחה. אני רק רוצה לציין שבשיחה בין עמית סגל ואילנה דיין היום היא אמרה לו על הוואטאבוטיזם. וואטאבוטיזם. כן, שהימין כל הזמן משתמש. איך אפשר להגיד טענה כזאת? אני לא מבין. כאילו, מה... חוץ מזה שחצי בתוכנית זה מה שאתה עושה. לא, המשפט הכי מדהים שם זה שהיא אמרה לו, מה אתה מתרגש עדיין בעיתונות? אז הוא אמר לה, אני הרגשה שלפני סקופ גדול והידיעה שמחר אילנה דיין תחשוף את המקור שלך. יפה. בסדר. טוב, עוד מישהו רוצה להגיד משהו לסיום? רבותיי, טקס, תודה שהייתם איתנו, תודה לאיתמר פליישמן, למירב אלחדף, ליקי אדמקר, לאורי זקי, אנחנו בעזרת השם. נהיה פה גם מחר בשעה 9, ועכשיו אני ברשותכם רוצה להפנות את השידור לאחד והיחיד, בועז גולן, הישר מקיסריה, שלום קיסריה, ערב טוב.